תתנסל מיד, קוראים לי אבתיסאם מראענה, חברת הכנסת, בסדר? ואתה לא תקרא לי זועבי, כי זה לא השם שלי, ואם זה היה ממקור של הקטנה, עכשיו אתה מתנצל. אתה חוצפן ממדרגה ראשונה. עם כל הערביות בעיניך, עם כל הערביות בעיניך זה זועבי, אתה בן אדם גזען, וצא החוצה. אני מצטער שפגעתי בך, לא התכוונתי. למה אתה קורא לי זועבי? תתנצל. כמה פעמים היית בוועדה של מראענה? אני מבקש להוציא אותו החוצה, צא החוצה. חוצפן. הכל בסדר, אני אצא לבד. חוצפן וגזען. שלום, ולא להתראות.